כן. האם אני קיימת או לא קיימת? קודם כל את צריכה להבין מה זה בכלל נקרא קיימת. מה זה אני? מה זה קיימת? מה זה נקרא להיות קיים? אתה אומר שצריך לבדוק את היש והאין. את צריכה לבדוק מה זה נקרא קיים ומה זה נקרא לא קיים. את שואלת האם אני קיימת או לא קיימת, נכון? ונגיד אם זה קיים או לא קיים. אז קודם כל צריכה להבין מה ההבדל בכלל בין קיים ולא קיים. אולי אין, אבל אולי יהיה שולחן ושולחן אותו דבר. אולי, אבל אני לא יכולה לקבל תשובה, אולי. שאלת את השאלה הזאת, מתי שאלנו אותה לאחרונה? אני אסביר לך איך מגלים, אני אסביר לך את זה. את שאומרת, גם אם אני אשאל אותה איך אני אקבל תשובה, קודם כל תשאלי אותה. וגם שלא יהיה לך אינטרס להעדיף את זה יותר מאשר את זה, שתשאלי אותה, ושבאמת רוצה לדעת את האמת, שלא תעדיפי שיותר יש מאשר אין. אבל אני אומר דבר נוסף. כשאת שואלת, תנסי, רגע, חכי. בפרספקטיבה, היא לא רוצה להיעלם, היא רוצה שהסבל שלה ייעלם. למה שהיא תרצה להיעלם? היא אמרה, היא לא הסבירה את עצמה נכון. היא לא רוצה להיעלם, מה יצא לה מזה שהיא תיעלם? היא רוצה להפסיק לסבול, היא רוצה שיהיה לה טוב. היא לא רוצה להיעלם, אז היא תן לה להיעלם. נכון? את רוצה להיעלם דווקא? אם יהיה לך טוב, אני לא רוצה להיעלם. אז היית, היא רוצה את הטוב, היא לא רוצה להיעלם, הבנת? טוב, אז זה תמיד חוזר, היא לא רוצה להיעלם. כן, זה יתרס. טוב, בכל מקרה, אני אומר כזה דבר. כשאת רוצה לדעת אם יש הבדל בין יש שולחן לאין שולחן, איך תבדקי, תשאלי את עצמך, מה זה שולחן? מה זה? זה חומר. מה זה חומר? בסוף תגלי שאין הבדל בין יש שולחן לאין שולחן, ואז לא תוכלי לשאול, אז למה אלוהים איזה שולחן? כי אין הבדל בין יש לאין. תסבירי את. לשאול את השאלה שחוזרת על עצמה כל הזמן, עד שמבינים, מדוע יש שולחן? מה זמן רואה? יש פה שולחן לפני? או אין פה שולחן? לא, נגיד שיש, נגיד יש. מה זה? נגיד שיש, מה זה אבל? לשאול את עצמך מה זה? מה זה השולחן הזה? מה בעצם? עץ, מה זה עץ? מה זה אטומים, להבין, מה זה דמות, מה זה צורה, עד שתגלי שאין הבדל בין יש להם, אז לא תהיה שאלה, אז למה יש או למה אין, כי זה אין הבדל. אני רוצה לשאול שאלה בהקשר הזה באמת. כן.